שלום לכם חברים, זה הרמס סטנלי, סטנלי משהו חזק, ופה ההפעלה שלו, ולמטה אם תשימו לב יש לו כבל שאני חיברתי לו, כבל, כן, תסתכלו טוב, הכבל נכנס פה עכשיו, הוא התקלקל לו החלק שתופס את החוט, ולפני שנתיים זה קרה לו, והוא בא אליי לסדר לו. מה אני אסדר לו? מה אני יודע לסדר זה? אני לא מכיר את זה בכלל. ואז אמרתי לו, בוא אני אשים לך כבל, ובאמת עשיתי לו הגדלה של החור, כבל עבה, תסתכלו על האצבע שלי או על הסיגריה ככלי מידה, יותר עבה מהסיגריה. עם נעלי כבל שמתי לו, כבר שנתיים המרצע בשק, שכבר אתם יכולים לשיר, שנתיים המרצע בשק, עובד יפה, הוא מרוצה ממנו, והוא ידגים לי, רגע, בקיצור, אני הבאתי פה הרמש מקיטה גדול, זה 36, איפה זה? כן, 36 וט, שתי בטריות של 6 אמפר, זה לא קניתי, זה הביאו לי מחול, מייבו, אני אבדוק אותם. פה יש קסטה של חוט ירוק, חוט כזה, פלסטיק, ופה יש לו עוד מגן, זה המגן בעצם צריך להיות לפלסטיק, זה המגן. אני לא הרכבתי אותו מסיבה אחת, כי אני לא מתכוון להשתמש בו. פה יש עוד, כמו חותך סכינים, אבל מפלסטיק. זה דבר, אני אבדוק אותו עוד. אבל פה יש סכין פלדה, ארבעה להבים, עברה, זה אני בדקתי אותו. אני אומר לכם, אל תעבדו עם זה. זה סכנה. לא יודע, זה מפחיד אותי. ניסיתי, הוא מוריד, אבל אין שליטה כל כך חזקה עליו. זהו, וזה הגיע עם זה ועם זה. ואני, עלה לי רעיון, אני אנסה אותו. טוב, פה אני עם הקסטה עם החוט, ואני אנסה לצלם, אני עובד עם איזה חץ. עובד יפה, אין מה לומר, ממש לא עושה רעש. השכנים, אף אחד לא שומע אותי. אני אחליף קסטה עכשיו. טוב, זאת הייתה הקסטה הזאת עם החוט. עכשיו שמתי את הקסטה עם הסנפירים הלבנים, כמו סכינים, שלושה. פה זה עם הסנפירים הלבנים. עשית גזעים עבים, אבל אני הולך על כלי השני שאני רוצה לבנות ונראה מה יהיה. טוב, תוך כדי שפרקתי את זה מהמכשיר, לא יודע, זה יצא הכל. אז אני אחזיר אותו למקום בלי הסכינים האלה, ואני אשים פה כבל פלדה. אני אנסה לשים ונראה איך יצא.
פה יש לי נעלי כבל, יש לי נעלי כבל וכבל פלדה. אני אנסה לעשות את מה שאני חושב, אם לא יש לי עוד פתרונות, אל תחשבו. טוב, פה אני מחבר את הכבל, לכל צד אני משאיר שני זנבות. שני זנבות. חבר'ה, אם לא יצליח, אני יודע שלפחות ניסיתי. לפחות ניסיתי, אני יש לי בעיה בראש. אני חושב על משהו, אני חייב לנסות אותו. וגם, איך הם לא חושבים על הדברים האלה? טוב, פה זה מחובר למכשיר, אבל אם תשימו לב, זה ארוך מדי, אני בכוונה עשיתי ארוך. אני בקלות חותך את זה. אם זה היה קצר מדי, זה לא היה טוב. עכשיו אני אבדוק. טוב, עכשיו אני הולך על SBR יותר רצינית. וואי, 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 וואי. רוצח. חבר'ה, זה רוצח. זה רוצח, רוצח. השם ישמור. צריך להיזהר עם הדברים האלה, אבל הוא עושה את העבודה טוב. אין מה לומר. טוב, שיהיה לכם הרבה בריאות. החבר מתברר שהמיכל דלק שלו נשבר. ו... לא עבדנו עם המכשיר שלו, אבל זה רוצח. ייתכן אולי שאני אוריד חוט אחד מכל צד, ויהיה טוב. הרבה בריאות לכולם.